הנה, רקורד. היי, מיכל. מה את רוצה שאני אגיד משהו? מי רוצה להיות ראשון? מה את רוצה שתולי מיכל מדברת הכי טוב מבינינו. אני? בטח. דני, אתה הדבר. אני דברן. יא, דני, הפוקוס עליך. מה לעשות? תגיד, עדי, שבת שלום. עדי שלום. כאן אבא מדבר. רגע, זה בהסרטה עכשיו? כן. אנחנו מקווים שאת עושה חיים שמה. היינו היום, ביקרנו את טל במחנה שלו. נראה בסדר. ראינו כמה מועמדות. בראשן מאיה. לא, מאיה הוא לא מרגיש שהוא אפילו מתקרב לרמה שלה, הוא מסתפק ברעות. רעות היא בטווח שלו, אבל הוא עוד לא עשה את הצעדים הראשונים, הוא לא יודע מה הוא צריך לעשות. הוא חייב הדרכה אונליין מהאחות הגדולה. אוקיי. ומה עוד? איך הזמן עובר פה בלעדי... הזמן לא עובר בלעדיי. החיים נעצרו מלכת. כן, החדר שומם, גיל טוען שלא משתנה שם שום דבר, זה מאוד מפתיע שלא משתנה שם כלום. לפעמים אני נכנסת לבדוק מה קרה. בוא, האם האבק כבר מצטבר, האם צריך לעשות משהו או שרק בסוף לפני שתחזרי. בוא, הנה פטריק. עלה, הנה צלמי את פטריק. פטריק יש הרבה מה להגיד. היי פטריק. תן איזה נביחה. זה נביחה. הוא נובח לפעמים? חמוד. הוא... נועם. בעלי חיים אחרים הוא מאוד... גיבור גדול. יור טון. עם אנשים הוא כזה חריין. פצלוך. say hello to עדי. טוב, נועם, נעשה לסרט לבד. כן. היי גיל. היי. זהו, בינתיים צילמנו 2:15.